וואו, חושך בחוץ, קיפאון בתוך הבית, דומה כאילו העצמות נוקשות זו לזו, הבית נמצא במשבר. ולמה? האישה טוענה, סליחה, אתה הולך לקזינו, אמרה לבעל. הוא אמר לה, אבל אין לנו מה לדבר בתוך הבית. והיא אומרת, כי אתה לא רוצה, וככה מתווכחים, כמעט הבית הלך להיחרב. עצרנו ברגע האחרון בגישור משפחתי ואמרנו, רגע, לפני שעושים את הכל, בואו ננסה לבדוק האם יש מקום לתקן, בואו ניקח ייעוץ נכון, ונראה, אם נצליח מה טוב, אם לא בואו נקבע כבר היום את התנאים לגירושין, בהסכם שנקרא הסכם שלום בית לחילופין גירושין. אז חבר'ה, ברוך השם, זה מה שאנחנו עושים בזוג הזה. אז אל תתייאשו, כשבא לכם זוג, אל תגידו, אבדה כל תקווה. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמיני שאפשר לתקן.